מתוך היצע בלתי נגמר של תוכן טלוויזיוני מהעולם כולו, התופעה הגדולה והמדוברת ביותר בתקופה האחרונה היא דווקא טלנובלה שנחתה פה הישר מטורקיה, הקלה מאיסטנבול. הדרמה המוזיקלית משפחתית הזאת סוחפת אחריה ישראלים רבים שהפכו לצופים אדוקים, בעיקר צופות. הזוגיות של פארוק וסוריה נהייתה לשיחת היום במסדרונות, ולא חלף זמן רב עד שהגורמים המסחריים בארץ זיהו את הפוטנציאל. היום הגיע ארצה ברקאי הרדל, אחד מכוכבי הטלנובלה שמגלם בה את הגיס של סוריה, אחיו הצעיר של פארוק. על הגעתו אחראי מותג אופנה מצליח שליהק אותו לצד רותם סלע לקמפיין חדש שיצולם מחר. ההתרגשות מחוץ לאירוע ההשקה היום בתל אביב הייתה גדולה וחצתה גילים. שנייה, רגע. מראיינים אותי. עם כל החברות זה תפס אותנו, ואנחנו יושבות כמו סתומות ורואות את זה. זה כמו מושי מושי למוח, לא חושבים, לא מסתכלים, רק רואים תמונות וקצת תוכן, וזה מקסים. יש מישהו שלא רואה את הסדרה הזאת? לא ראיתי עוד מישהו שלא רואה. יש לנו קבוצה של כמעט 80 אלף בנות של הקלה מאיסטנבול למכורים. כל אחת משתפת את החוויה שלה. בנות מצלמות שהן קנו את הכוסות תה ששותים בהן גם בסדרה. וגם בתוך מבנה האירוע, לא פחות מטירוף. אתם צריכים להתפזר מפה ויש פה רעיונות, אוקיי? תעשו אותם בצורה מסודרת. עד כדי כך חגג הבלגן שאפילו רותם סלע למודת הניסיון עם המדיה הישראלית הופתעה. חבר'ה, אני מרגישה נורא חשובה היום. אף פעם לא קיבלו אותי ככה, באמת, בקבלת פנים כזו חמה. זה חתיכת טירוף לי, הקלה מאיסטנבול. את גם חלק מהטירוף הזה? האמת שאני לא הייתי, אבל אז אני שמעתי שמביאים את החתיך המטורף הזה, והתחלתי לצפות. אמרתי, אני חייבת לעשות שיעורי בית, להבין מה קורה כאן. הם כולם חתיכים בקטע באמת, שאתה מסתכל ואומר כאילו, מה קורה פה בעצם? סיפור אהבה כזה, אתה יודע, זה כאילו מישהי שהיא באה מכלום כזה, מחפשת את עצמה ומתאהבת באחד הכי עשירים וזה, וזה תמיד סיפור אהבה שכיף לראות אותו. כל הזמן הזה יושב הרדל מחוייך, מעט מבויש, וגם כשהמיקרופון עובר לידיים שלו, הוא לא מרבה במילים. I am really excited to be here with Kasro. And the amazing Rotem Sela. Thank you. Shreya, איתן יום? אימא. במדינות רבות בעולם, הקלה מאיסטנבול זוכה להצלחה גדולה, אבל בישראל מדובר ללא ספק בסנסציה. עבור הגיס מאיסטנבול זה לא מובן מאליו. כן, כסיכנש שוק ששירדם, אבל מוכמל בדויגו. Sanırım bir kültür benzerliği var. Çünkü insanlar kendini görmeden kendini kaptırmazlar bir işe. להופעה של כוכבי הקלה מאיסטנבול שתהיה בארץ באפריל נמכרו כל הכרטיסים תוך שעות ספורות. הרדל אמנם לא השתתף בה, הוא לעומתם צפוי להיכנס בקרוב לבית האח הגדול כאן בישראל שמאירה לו בינתיים פנים. İlk defa geldim ama geldiğimden beri çok mutluyum. Bu şehirde, bu ülkede daha doğrusu. Çok memnunum.